הכנה לשינה. כשלהבת הקשורה בפתילה, היינו שהמחשבה זרה נקרא בחינת פתילה, שרוצה להכניס פסול בעבודתו. זאת אומרת שהמחשבה זרה נותנת לו להבין שמצד השכל והדעת אין לו מה לעשות בעבודתו יתברך. ובזמן שהוא מקבל את המחשבה זרה ואומר שאין הוא רוצה לתרץ שום תירוץ, אלא כל מה שהדעת אומרת הוא נכון, רק שהוא הולך בדרך האמונה, שהיא למעלה מהדעת. נמצא ששלהבת האמונה קשורה בפתילה של המחשבה הזרה. נמצא שרק עכשיו הוא יכול לקיים מצוות האמונה כיאות. נמצא שהקושיות נעשו לו זכויות, שהרי אחרת לא היה יכול לקבל שום זכויות מבחינת אמונה. וזה נקרא שמחין בייסורים. הגם שיש לו ייסורים, מזה שהמחשבה זרה מצערת לו וגורמת לדבר שרה או חילות ולשון הרע על עבודתו יתברך. מכל מקום הוא שמח בזה שרק עכשיו, בזמן כזה, הוא יכול לקיים בחינת אמונה למעלה מהדעת. וזה נקרא שמחה של מצווה. רבש ג', מאמר 5, עניין זדונות נעשו כזכויות.